שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נראה מוטיבציה למציאת ההופכית. למה מוטיבציה? כי אנחנו נראה את התיאוריה קורית על דוגמה. וזה יעזור לנו להבין את ההוכחות שיבואו בהמשך. אז בואו נתחיל. תחילה כמובן תזכורת. A מטריצה ריבועית, N על N נקראת הפיכה אם קיימת מטריצה B, כך ש-AB שווה ל-BA שווה ל-I. B נקראת ההופכית של A ומסמנים אותה B שווה ל-A מינוס 1. מה עוד ראינו כבר? אז ראינו שמטריצה ריבועית שונה מאפס, לא בהכרח הפיכה. אם A הפיכה, אז יש רק הופכית אחת. ואם עבור A ריבועית קיימות B ו-C, כך ש-A, B שווה I וגם C, A שווה ל-I, אז B חייבת להיות שווה ל-C. מה לא ראינו? לא ראינו תנאי הכרחי ומספיק להפיכות, וגם לא ראינו שיטה נוחה בחישוב ההופכית. בדוגמה הבאה אנחנו נראה את שני הדברים האלה קורים ביחד. אנחנו גם נראה איך מוצאים הופכית, ואנחנו גם נראה נאי הכרחי הוא מספיק למציאת ההופכית. שניהם יגיעו מאותה דוגמה. אז בואו ניקח מטריצה A ששווה ל-1, 2, 3, 4, ואנחנו נרצה למצוא B כך ש-AB שווה ל-I. במילים אחרות, זה הצעד הראשון למציאת ההופכית. בואו נחפש. אז בואו נסמן את b כ-abcd, למה? a2 על 2, b מאותו סדר 2 על 2, ניתן לה לפרמטרים abcd, ומה אנחנו רוצים לפתור? 1, 2, 3, 4 כפול abcd שווה 1, 0, 0, 1. אנחנו יודעים לכפול מטריצות, אנחנו יודעים להשוות איברים, ולכן נקבל את המערכות, את מערכת המשוואות הבאה. נכון? קיבלנו מערכת לינארית אי-הומוגנית שאנחנו יודעים לפתור. A ועוד שני C שווה ל-1, B ועוד שני D שווה ל-0, 3A ועוד 4C שווה 0, 3B ועוד 4D שווה ל-1. קיבלנו מערכת של 4 משוואות עם 4 נעלמים שאנחנו בהחלט יודעים לפתור. למדנו את זה כבר מזמן. רגע, אם בשביל למצוא הופכית למטריצה מסדר 2 על 2. אני צריכה לפתור מערכת של 4 משוואות עם 4 נעלמים. תחשבו רגע, מה יקרה אם אני ארצה למצוא הופכית למטריצה מסדר 3 על 3? מה אני אקבל עבור מטריצה מסדר 3 על 3? זה הכל, לא משהו גדול מדי. מה נקבל? נכון, 9 משוואות עם 9 נעלמים. קשה לך לפתור תשע על תשע? האמת, גם לי ממש קשה. זה יוצא משהו מאוד לא נוח, ולכן אין ספק, חייבים לייעל את השיטה. אמנם, כשכופלים A כפול B שווה ל-I, מקבלים מערכת משוואות לינארית שיודעים לפתור, אבל זה יוצא עבודה מאוד מאוד מסובכת. חייבים לייעל את השיטה ולמצוא משהו נוח, שייתן לי בסוף התהליך הזה את המטריצה B המבוקשת. ולזה אנחנו חותרים לעשות עכשיו. אז בואו נמשיך. שוב, המערכת שאנחנו רוצים לפתור, אלה ארבעת המשוואות עם ארבעת הנעלמים שקיבלנו קודם. בואו תראו, נסדר מחדש את המשוואות קצת אחרת. הנה הראשונה, למעלה, השנייה למטה, השלישית למעלה, הרביעית למטה. עכשיו תראו מה קרה. יש לי כאן מערכת אחת של שתי משוואות עם שני נעלמים. ויש לי כאן מערכת אחרת, שגם היא שתי משוואות עם שני נעלמים. למעשה קיבלתי שתי מערכות של שתי משוואות עם שני נעלמים. וזה בוודאות הרבה יותר קל לפתור ממערכת 4 על 4. כבר הצלחנו לייעל קצת. מה יקרה אם אני ארצה לפתור מערכת שלוש על שלוש הפעם? נכון, אני אקבל שלוש מערכות של שלוש על שלוש. זה לבטח יותר קל ממערכת אחת מסדר תשע על תשע. כבר התקדמנו צעד אחד קדימה. בואו נמשיך. אז הנה המשוואות שאני רוצה לפתור. היה לי A כפול B שווה I, קיבלנו. ארבע משוואות עם ארבעה נעלמים, וחילקנו את זה לשתי מערכות של שתי משוואות עם שני נעלמים. עכשיו ניגש לפתור את שתי המערכות האלה. איך פותרים מערכת משוואות? אנחנו כבר יודעים, בונים מטריצת מקדמים מורחבת. הנה, מטריצת המקדמים המורחבת של המערכת הראשונה, A ועוד 2 C שווה ל-1, 3 A ועוד 4 C שווה ל-0, מטריצת מקדמים מורחבת, וה-B המתאים מה יצא במערכת השנייה? מטריצת מקדמים מורחבת עם הבי המתאים. אפס, אחד. רגע, אני רואה כאן שיש לי את אותה מטריצת מקדמים. שימו לב, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. וגם כאן, אחד, שתיים, שלוש, ארבע. אותה מטריצת מקדמים מורחבת. לא, המורחבת לא, אבל מטריצת המקדמים? בהחלט כן. אז כשאני ארצה לפתור את הראשונה ואת השנייה, אני אבצע את אותן פעולות דירוג. כי זכרו, מה קובע את פעולות הדירוג כשאנחנו פותרים מערכת משוואות? מה שיש לי בצד שמאל. 1, 2, 3, 4 יקבע את פעולות הדירוג, וגם פה 1, 2, 3, 4 יקבע את פעולות הדירוג. ולכן, פעולות הדירוג הן אותן פעולות דירוג. אז רגע, בואו נחסוך. אם הפעולות כאן וכאן הן אותן פעולות בדיוק, פה נדרג פעם אחת עבור שתי המערכות. איך זה ייראה, אתם שואלים אותי. הנה אני אראה לכם. הנה שתי המערכות, אותה מטריצת מקדמים, פעם אחת. עבור הנעלמים A ו-C אני צריכה לכתוב כאן 1-0, אבל רגע, אני רוצה לפתור את זו באותה נשימה, ולכן אני אשים לעצמי קו הפרדה דמיוני, ושם אני אשים את 0-1. את ה-B של המערכת השנייה, עבור הנעלמים B ו-D. אותה מטריצת מקדמים, העמודה השנייה זה וקטור המקדמים החופשיים של המערכת השנייה, והעמודה הראשונה, וקטור מקדמים חופשיים של המערכת הראשונה. עכשיו נוכל לדרג פעם אחת בשביל לפתור את שתי המערכות בו זמנית. אבל זכרו, אנחנו נצטרך בסופו של דבר לפתור שתי מערכות שונות. אנחנו יודעים שככל שעובדים יותר עם המטריצה, עובדים פחות עם המערכות. אני צריכה לפתור שתי מערכות, לכן כדאי לי כמה שיותר עבודה לעשות עם המטריצה. מה זה אומר מבחינתנו? לדרג לקנונית. אם נדרג לקנונית, נוכל לפתור על ידי חילוץ ללא הצבה. אם לא נדרג לקנונית, חילוץ והצבא גם פה, חילוץ והצבא גם פה, ולכן נסכם, אנחנו מדרגים לקנונית. את זאת נפתור על ידי חילוץ בלבד, וגם את זאת נפתור על ידי חילוץ בלבד. אבל רגע, לפני שנמשיך, בואו נסתכל על עוד משהו אחד קטן שקיבלנו בינתיים. לא לדאוג, אנחנו כבר נחזור לדרג לקנונית ולפתור את המשוואות. אבל בואו רגע נעצור שנייה, תסתכלו. הנה המערכות שהיה לנו לפתור, המערכת הראשונה והמערכת השנייה. אלו היו מטריצות המקדמים המורחבות, המורחבות לשני המקרים, ואנחנו מחפשים, מזכירה לכם, הופכית של המטריצה A. אבל רגע, יש לנו רק הופכית אחת, כשאני אחפש הופכית ל-A, כלומר ארצה לפתור A כפול B שווה ל-I, אני מצפה למצוא רק הופכית אחת. כבר הוכחנו את זה. זה אומר שלכל אחת מהמערכות האלה חייב להיות פתרון יחיד. שוב, אם לא יהיה פתרון, אין הופכית. אם יהיה אינסוף פתרונות, יהיו אינסוף הופכיות. אבל אני יודעת שיש רק הופכית אחת, לכן אין ברירה. כאן חייבות להיות, חייבת להיות. פתרון יחיד לראשונה ופתרון יחיד לשנייה. אני כבר יודעת שפתרון יחיד קיים אם ורק אם. דרגת המטריצה המורחבת שווה לדרגת המטריצת המקדמים שווה למספר הנעלמים, במקרה הזה שתיים. שוב, מטריצת מקדמים מורחבת דרגה שווה למטריצת המקדמים, לדרגת מטריצת המקדמים A שווה למספר הנעלמים. אבל רגע, תסתכלו מה יש כאן. מטריצת המקדמים פה ומטריצת המקדמים פה, שתיהן שוות, ושוות לאיזו מטריצה? ל-A, המטריצה שעבורה אני מחפשת את ההופכית. זה אותה מטריצה, כל הזמן אותה מטריצה. ולכן, להגיד שהדרגה כאן היא N, זה כמו להגיד שהדרגה כאן היא N, כי זו אותה מטריצה. ושימו לב מה קיבלנו. את הכיוון ההפוך גם קיבלנו, כי תחשבו שכאן יש לי עכשיו פתרון יחיד. מה זה אומר? שאם בשני המקרים האלה יש לי פתרון יחיד, אני מצליחה למצוא את המטריצה B. אבל פתרון יחיד פה יקרה אם ורק אם הדרגה כאן תהיה שווה למספר הנעלמים. והמטריצה הזו, זה בדיוק המטריצה A הנתונה. מכל מה שאמרתי, מה אני יכולה להסיק? זה רק מהדוגמה. אבל מה אנחנו מסיקים? ש-a שהיא מסדר n על n הפיכה, אם ורק אם, כי שני הכיוונים נכונים. הדרגה של a שווה ל-n. מה זה n? מספר הנעלמים, או מספר השורות במקרה הזה, כי המטריצה תמיד תהיה ריבועית. מטריצה הפיכה היא תמיד ריבועית. זהו, יש לנו תנאי הכרחי ומספיק להפיכות. מתוך הניסיון למצוא את ההופכית, גילינו תנאי הכרחי ומספיק להפיכות. התנאי הזה אומר, שדרגת המטריצה שעבורה מחפשים את ההופכית צריכה להיות מלאה. מלאה פירושו כמספר השורות או העמודות, כי המטריצה ריבועית. זהו, מצאנו תנאי הכרחי ומספיק, נמשיך לייעל את שיטת הפתרון של המשוואות שלנו. בואו נחזור למשוואות. הגענו לשלב הזה. היו לנו, הייתה לנו מערכת 4 על 4, פיצלנו לשתי מערכות 2 על 2, מטריצת המקדמים הייתה זהה בשני המקרים, לכן בנינו מטריצת מקדמים אחת ושמנו ביחד, הצמדנו ביחד את שני הוקטורים של המקדמים החופשיים. 1-0 עבור המערכת הראשונה, 0-1 עבור המערכת השנייה. עכשיו ניגש לפתור. וזוכרים? אנחנו מדרגים לקנונית. כמה שיותר עובדים על המטריצה, פחות עובדים על המשוואות. למה שווה לי? כי יש לי פה שתי מערכות לפתור. בסדר. הנה המטריצה, ונדרג לקנונית. עשיתי כבר את העבודה, לפחות את זה נחסוך, והנה מה יצא בסוף. זוכרים? פתרון יחיד, לכן הדרגה היא 2. הקנונית של מטריצה 2 על 2 מדרגה 2 היא מטריצת היחידה. ולכן, כשמדרגים לקנונית, מקבלים את מטריצת היחידה. עכשיו ניגש לפתור את המשוואות שלנו. זו המערכת הראשונה שאנחנו פותרים עבור AC. אני מפרידה, כי אני זוכרת ש-AC מגיע מהעמודה הראשונה. נכתוב את המשוואות. בזה נטפל אחר כך, כי זה עבור BD. אז הנה המשוואות של המערכת הראשונה. 1A ועוד 0C שווה למינוס 2. 0 A ועוד 1 C שווה לשלושה חצאים. זה כתוב לי פה. בואו נפתור. איך פותרים? נכון, על ידי חילוץ בלבד. C איננו, מחלצים את A שווה למינוס 2, מחלצים את C שווה לשלושה חצאים. A זה מינוס 2, C שלושה חצאים. נעשה את אותו דבר עבור המערכת השנייה B ו-D. לא צריך לפתור מחדש, דירגנו. ומה שיוצא כאן זה עבור המערכת של b ו-d, ולכן המערכת אומרת 1b ועוד 0d שווה ל-1, 0b ועוד 1d שווה למינוס חצי. זו המערכת. מה אנחנו מקבלים בסוף? בלי להתאמץ. כבר חילצנו את b וחילצנו את d. b שווה ל-1, d שווה למינוס חצי. סיימנו לפתור בקלות. עבדנו הרבה על המטריצה, לא היינו צריכים לעבוד יותר על המשוואות. רגע, תסתכלו שנייה מה יצא כאן. המינוס שתיים פה זה בדיוק A, C זה שלושה חצאים, כלומר השלושה חצאים שנמצאים פה זה בדיוק C, אחד זה בדיוק B, מינוס חצי זה בדיוק D. במילים אחרות יש לי כאן A, B, C, D. A, B, C, D, בדיוק מה שחיפשתי. A, B, C, D שחיפשתי מופיעים בדיוק כאן. הנה הם, מינוס 2, 1, 3 חלקי 2, מינוס 1, חצי. זו המטריצה B שאני מחפשת, A, B, C, D. בואו נסכם. מה כתוב שם בהתחלה? 1, 2, 3, 4, זאת המטריצה A שעבורה מחפשים את ההופכית. מה מוצמד לה? 1, 0, 0, 1, המטריצה I. מדרגים לקנונית עם A הפיכה, הדרגה שלה חייבת להיות N. מטריצה N על N מדרגה N. מדרגים לקנונית, מה מקבלים? את מטריצת היחידה. ומה יוצא לי בסוף הדירוג כאן? מה המספרים האלה? זאת המטריצה B. ומי זאת המטריצה B שאני מחפשת? זאת בדיוק A מינוס 1. נכון, כדולמדה צודק, לפי ההגדרה צריך עוד לבדוק ש-Ba שווה ל-I, את זה תעשו לבד. זהו, אנחנו לא צריכים בכלל משוואות. כל מה שצריך לעשות זה לקחת את המטריצה A, להצמיד את המטריצה I ולדרג לקנונית. מה נקבל בסוף? כשכאן נקבל את הקנונית בצד ימין תופיע B ההופכית של A. זהו, חברים. גם מצאנו תנאי הכרחי ומספיק, וגם הצלחנו לייעל את השיטה, איך מוצאים את ההופכית. בואו נסכם את הכל. בהינתן מטריצה A מסדר N על N, המטריצה A תהיה הפיכה אם ורק אם הדרגה שלה היא N. עכשיו אני יודעת לקבוע הפיכות בלי למצוא את B, פשוט למצוא דרגה, ואת זה אנחנו כבר יודעים לעשות. המטריצה ריבועית A מקיימת שהדרגה שלה היא N, כלומר שהיא הפיכה. אם ורק אם A שקולת שורות ל-I. גם את זה כבר ראינו מזמן. מטריצות ריבועיות מסדר N על N מדרגה N, המטריצה הקנונית שלה היא I. ואז בתנאים האלה נוכל למצוא את A מינוס אחד לפי האלגוריתם הבא, בלי משוואות ובלי שום דבר, פשוט לקחת את A, להצמיד את A, לדרג לקנוני, A הופכת ל-I, i A הופכת ל-A מינוס 1. ואכן, פתרנו את שתי הבעיות שלנו במכה אחת. גם מצאנו תנאי הכרחי ומספיק להפיכות, וגם מצאנו שיטה יעילה לחישוב המטריצה ההופכית. זהו, בשיעור הבא, את כל הטענות שאנחנו רואים פה, שהסקנו מתוך דוגמה שזה לא מספיק, אנחנו נכתוב כמשפטים ואנחנו נוכיח. אז נתראה בשיעור הבא עם כל התיאוריה. תודה רבה לכם.